שבתפון. השבתפון הינו טלפון לצרכים חיוניים בשבת, הפועל בשיטת הגרמה, והוא מיועד למגזרי הרפואה, הביטחון וכדומה. סורק מחזורי אלקטרוני גורם לכך שכל פעולה הינה חסרת משמעות עד הבדיקה המחזורית הקרובה. גם כאשר מרימים את השופרת, אין קול, וציל החיוג נשמע רק בעקבות הפולס הסורק המחזורי. כך גם פועלים כל ספרות החיוג, הניתוק של הטלפון, ואפילו לחיץ החיוג החוזר. Okay, the real coach. Oh, so that's the nice number of coaches. Oh, so it's 30. Do that. 5, 15, 20, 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